עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. אפשר לבוא כאן לסדרות ולראות את המתנדבות, את המתנדבים, את החיילות, החיילים, את כל מי שעוסק במלאכה. כולם מתגייסים כאיש אחד, בלב אחד, שכל האזור כולו, כל אזור עוטף עזה, מדמם וכואב. אני אומר לכל עם ישראל ולעולם כולו, אנחנו ננצח בזכות הגבורה העילאית המדהימה של העם שלנו. האויבינו טעו בהבנת הסולידריות הפנימית העמוקה ביותר בין כל הקצוות של החברה הישראלית. עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי.